אז אנחנו השבוע בשלום בצדק. כן, שלום בצדק, פותח את מה שנקרא המחצית השנייה של הבקשות. ראינו שבוע שעבר בפתיחה הארוכה הזאת, ופתיחה ארוכה, אני צריך לומר, לא תמיד שרים את כולה, או בכלל, תלוי בזמן שיש, אבל בכל אופן יש ככה הפסקה באותו מקום בבקשות, ואז באמת מופיע שלום בצדק עם עוד מספר פיוטים אחרה במקם חוסני, שהם קצביים וככה קצת גורמים לקהל להתעורר אולי גם אחרי הפתיחה הזאת וגם אחרי כל הרצף השירים במקם נאווה שהיו די ככה כבדים, אז באים כמה חוסני ברצף. צריך לומר, שני החלקים של שירת הבקשות נפתחים במקם חוסני, אם כי הראשון נפתח באל מסתתר הכבד והאיטי, ופה בגלל שזה כבר אמצע הבקשות ולאחר שוב הפתיחה הזאת, אז אנחנו נכנסים לחוסייני בעל אופי שונה לגמרי. יש לנו כמה שירים קצביים ברצף שנפתחים בשלום בצדק. צריך לומר, מבחינת הלחן מדובר בלחנים בדרך כלל פשוטים, כאשר שלום בצדק אולי הפשוט ביותר שביניהם מדובר ב בשניים, שלושה משפטים מוזיקליים שחוזרים על עצמם בכל בית ובית, אבל יש לו את האופי המאוד מיוחד שלו. קודם כל, מבחינת שירים בחוסייני, אז אנחנו נראה שלא רק השיר הזה, אבל גם שלום בצדק, מסתיים, בשונה מאיך שאנחנו רגילים בדרך כלל, מסתיים בצליל החמישי בסולם, במילה שלמה, כן, אנחנו כולנו מכירים את זה, כל בית מסתיים בשלמה, וזה בדיוק הצליל החמישי בסולם, שהוא הצליל המאוד מרכזי במקם חוסייני, ובמוזיקה המודרנית יותר אנחנו לא כל כך מכירים התנהגות כזאת של מקם חוסייני, שבה השירים מסתיימים בצליל הזה, זאת אומרת החמישי ולא הראשון, וזה קורה רק בשירי, לפחות בשירי הבקשות האלה במקם חוסייני. אנחנו נראה שיש פה רצף, אמרתי, של כמה פיוטים, אבל ביניהם השתרבבו להם שני פיוטים לא במקם שעוד נגיע אליהם, חי ונעלם ומלא פי שירה, ונראה מדלגים על בגלל העניין הזה. כן, כן, כי יש פה איזשהו רצף גם שהולך ונבנה כזה מבחינת האנרגיה שלו, זאת אומרת, זה הולך ונעשה יותר מהיר ויותר יותר גבוה מבחינת המנעד, מבחינת הפיתוח של המלודיה משיר לשיר, אז לפעמים אולי מדלגים עליהם באמת, ואז כשנגיע אליהם אולי באמת להתייחס ל מה הם עושים במקום הזה ולמה, וננסה אולי עד אז לברר את זה. כן. אבל בכל אופן, שלום בצדק, שיר פשוט שנמצא ממש במקומו. אז הנה, אנחנו נשמע אותו וככה נרגיש את החוסני הזה עם הצליל החמישי שלא מודגש. כן. רוני ישן, תודה רבה. כל טוב. שלום בצדק נשקו. כן, רבי שלמה לניאדו מהמאה ה-19 בחלב. רבי שלמה לניאדו היה פוסק גדול, יש לו ספר שאלות ותשובות בית דינו של שלמה, וגם מקובל גדול. הפיוט הזה באמת כתוב ככתב חידה. יש כל מיני מפרשים חדשנים, חדשים מקרוב באו, שנתנו לו כל מיני פירושים משונים. אבל כשאנחנו מסתכלים על פיוטים כאלה, אנחנו צריכים לדעת מי כתב אותם. ותלמיד חכם בדרגתו של רבי שלמה לניאדו, שהיה איש שגם עסק בתורת הקבלה, אז כדי לפרש את הפיוטים שאנחנו צריכים לדעת הרבה הרבה מתורת החן, מתורת חוכמת הנסתר, ואין לנו כל כך הרבה עסק בזה, אז הערה קטנה לכל הכותבים פירושים למיניהם, תמיד צריך לשאוב מהבאר שבה שאב המחבר. אנחנו רק ניתן רק על המשפט הראשון להבין, שלום וצדק נשקו, תמיד יחדיו ידובקו, ימין על שמאל חובקו, הפריון עשה שלמה. בסיס הפיוט עומד המתח שבין חסד לאמת ובין צדק ושלום. כמו שעולה מהמדרש, המדרש בתהילים על הפסוק, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו, אומר המדרש, אמר רבי סימון, בשעה שבה הקדוש ברוך הוא לברוא את אדם הראשון, נעשו המלאכים כיתות כיתות. חלק מהמלאכים אומרים ייברא, וחלק מהם אומרים אל ייברא. חסד אומר ייברא האדם, שהוא גומל חסדים. אמת אומר אל ייברא האדם, שכולו שקר. צדק אומר ייברא האדם, שהוא מלא צדקות. ושלום אומר אל ייברא, שהוא כולו כתתה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נטל אמת והשליחו לארץ. אמרו מלאכי השרת לקדוש ברוך הוא, מה אתה מבזה את האמת שהיא חותמך? תעלה אמת מן הארץ, שנאמר אמת,
זה שני אנשים. חסד זה אהרון, ואמת זה משה רבנו. צדק זה משה, שנאמר צדקת השם עשר ומשפטה לעם ישראל, ושלום זה אהרון, שנאמר בשלום ומישור הלך עיני. משה ואהרון הם מסמלים את האמת, את הצדק, את החסד ואת השלום. זה מידות שעונות אחת לשנייה. העבודה שלנו בעולם הזה, מאז שנברא העולם, זה למזג בין המידות האלה. יש לנו את השבת. השבת היא ממזגת בין כל המידות. היא לוקחת מהימין ומהשמאל. השבת היא רמוזה והקבלה למידת המלכות. מידת המלכות היא מקבלת מקודמותיה, מימין ומשמאל, מכל שבע המידות שנמצאות לפניה, היא מאזנת את כולם. עבודה אמיתית של כל יהודי זה לדעת שכל הכוחות נצרכים. אין אחד מהם לבטלה, רק שעל האדם לאזן אותם ולאחד אותם. אדם צריך שיהיה בו גם מידה של קנאות וגם מידה של אהבה. צריך לדעת איך לאזן אותם. יש לנו בכלל שלושה ממדים של קדושה. זה מקום. אדם קדוש זה אדם שמאזן ומזווג באישיות שלו את שני הקצוות, גם ימין, גם שמאל, גם חסד, גם גבור. והוא יודע גם מתי לא להשתמש באמת, אלא להשתמש בשלום. זה אדם קדוש. זו שהוא ממזג בתוכו ומאזן את שניהם. שבת קודש, מועדי ישראל, הם באים לאזן בין הכוחות של הטבע ובין הכוחות הרוחניים שבאדם. מגיעה שנת השמיטה, אנחנו עוזבים את האדמה, עוזבים את הכוחות של האדם. קודש בחול, החול מתקדש ונעשה קודש בשבת, עודות, עונג שבת, חציו להשם, חציו לכם, זה בזמן. במקום היה לנו את בית המקדש. בית המקדש היה כזה מקום שבו נושקים שמיים וארץ. האידיאל השמימי המוחלט, הצדק המוחלט, האמת המוחלטת, והארציות המשתנה, הם היו נפגשים ביחד. זהו הפריון שעשה שלמה. שלמה זה המלך של השלום שלו. הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הכוח לאזן בין הדברים. זה הפריון שנמצא באדם, בתוכן שלו, בעשיית מקדש הפנימית אצל כל האדם, בזמן, ביום שבת קודש, שאנחנו שרים על הפריון הזה, על המקום שאנחנו רוצים לאחד את השלום ואת הצדק, ובעזרת השם, אנחנו נזכה לזה גם כן למקום, למקום של הפריון שעשה שלמה, לבית המקדש. יהיה רצון שאתם נזכה להיות מאחדים בין הקצוות, הרב דוד מאחד. תודה רבה.